שלום חברים, היום בפינת הוולוג אני אראה לכם תהליך מאוד חשוב ומאוד מאתגר שעברנו בשבוע האחרון שקשור בכנף ובגוף. אז תישארו איתי כי יהיה מעניין. לפני הכל בואו נבין איך הכנף מתחברת לגוף. אז לשני החורים האלה אנחנו מדביקים חלק שנקרא בושינג. הבושינג זה בעצם גליל אלומיניום מלא בחורים על גביו. הבושינג זה בעצם החלק שתפקידו לקשר בין העץ של הכנף לפלדה בשלדה. שימו לב, הקוטר של הבושינג יותר קטן מהקוטר של החור שלו, ולא מדובר כאן בטעות בתוכניות, אלא בדבר שהוא מכוון, וזה נועד כדי לאפשר חופש בין הגוף לכנף, כדי לבצע בעצם את התהליך שאתם הולכים לראות עכשיו, וזה הכיול של הכנף אל הגוף. בעצם בתהליך הזה אנחנו יוצאים מנקודת הנחה אחת. הכנף תמיד תטוס ישר. עכשיו צריך לגרום לגוף לטוס בצורה ישרה אחריה. כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים להרים קצת את הכנף למצב שבו היא תצוף ולא תישען על הגוף, ואחר כך לפלס אותה. לאחר מכן אנחנו צריכים לפלס את הגוף, ובזכות העובדה שהכנף לא נשענת על הגוף ויש לנו את החופש בחורי הבושינג, ניתן לפלס את הגוף מבלי לפגוע בכיווני הכנף. כאשר הגוף והכנף מפולסים לחלוטין, אנחנו מודדים את המרחק מקצה הזנב אל כל קצה כנף וצריכים לכוון מרחק שווה בין כנף לכנף. הטולרנס בתהליך הזה עומד על בין רבע לחצי אינץ', אבל אני כמובן לא אלך לישון בשקט אם זה לא יהיה על המילימטר. לאחר שעות של קיולים אנחנו יוצקים שכבה דקה ראשונה של אפוקסי, ושעה לאחר מכן יוצקים את כל השאר עד למילוי מלא של החור. זוכרים את החורים בבושינג? עכשיו הם מלאים בדבק וזה מקביל לעשרות ברגים שנעוצים בין הכנף לבושינג. כן, מדובר בתהליך מאוד ארוך, מאוד מורט עצבים, לקח לנו למעלה מ-48 שעות במצטבר, כולל הסימולציות, עד שקיבלנו את התוצאה הסופית. לכל התהליך הזה אני קורא החתונה, בגלל שלאחר התהליך הכנף תתאים אך ורק לגוף הזה. זהו, התהליך עבר בהצלחה, אנחנו מרוצים, עכשיו מגיע לנו שבוע חופש. אז תודה רבה שהייתם איתי ונתראה בסרטון הבא.